שלום, אני ליאור שליין, והיום אני אלמד אתכם איך לקפל חולצה בפחות משתי שניות. צעד ראשון, קחו את החולצה והניחו אותה על שולחן עם הפנים למעלה, אחר כך ציירו קו דמיוני לרוחב החולצה בערך באמצע, ועוד קו דמיוני לאורך החולצה, מהכתף הימנית ועד הקצה התחתון של החולצה. חשוב להדגיש שהקווים הם דמיוניים. לנקודת המפגש בין הקווים נקרא נקודה A, ולנקודות העליונות והתחתונות B ו-C בהתאמה. עכשיו, צוותו את החולצה בנקודה A עם יד שמאל, והרימו את נקודה B עם יד ימין, והצליבו את יד שמאל מעל יד ימין כדי לאחוז בנקודה C. לסיום, מתחו את הידיים והשתמשו בשולחן כדי לקפל את החולצה כנגד עצמה. אם פעלתם לפי ההוראות, התוצאה אמורה להיראות בערך ככה, בצורתה הסופית של החולצה לאחר ההלבשה. זהו, זה המדריך שלי לאיך לקפל חולצה בפחות משתי שניות. עכשיו תוכלו גם אתם לקפל ביעילות ובזריזות ולחסוך זמן יקר. אל תשכחו להירשם לעמוד כדי ללמוד לעשות עוד דברים.